אומרים חז"ל שחוכמת התורה כמובן שונה לאין שיעור מכל חוכמות העולם הזה. יש חוכמות בעולם הזה, חוכמת המדעים, חוכמת האסטרולוגיה, אבל חוכמת התורה זה חוכמה ממין אחר לגמרי. מדוע? אומרים חז"ל שהחוכמה של התורה זה חוכמה אלוקית, לא חוכמה אנושית. הקדוש ברוך הוא חנן את האדם בחוכמה, בינה ודעת, על כן אנחנו יכולים להמציא דברים, לשכלל דברים, ליצור תיאוריות מדעיות, פיתוחים טכנולוגיים, כל זה טוב ויפה, אבל זה בגדר החוכמה האנושית. ואילו חוכמת התורה זה חוכמה אלוקית. אומרים חז"ל שמכיוון שהתורה, שזה כולל את התורה ואת הגמרא ואת המשנה ואת ההלכה, כל ספר שקשור עם התורה ועם הקדושה הוא בכלל חוכמת התורה, כי הכל זה בגדר ובבחינת החוכמה האלוקית. בשעה שאדם לומד תורה, זה יכול להיות פרשת שבוע, זה יכול להיות הלכה, זה יכול להיות משנה. על ידי זה הוא מעורר את האור הרוחני, את האור האלוקי שיש בתוך התורה, ועל ידי זה מאירה נשמת האדם באור מאוד גדול. על כן אנחנו צריכים לזכור תמיד שבכל דבר תורה שאנחנו לומדים, באחד המרבה ואחד הממית, על ידי זה אנחנו מרבים את האור האלוקי שבתוכנו, ומתעצמת ומתגלה הנשמה האלוקית שבתוכנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.